אוקיי, שלום לכולם, היום נפתור את שאלה 5 מבגרות 582-2024, מועד ב'. אז נתחיל. בשרטוט שלפניכם מתואר גרף הפונקציה f של x שהיא 2 ln x פחות 1 חלקי x המוגדרת בתחום x גדול מ-0. נמצא את שיעורי נקודת החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-x זה סעיף א'. אוקיי, אז נשווה את כל הדבר הזה ל-0. 0 שווה 2 ln x פחות 1 חלקי x כפול ב-x, 0 שווה 2 ln x פחות 1, נוסיף 1 לשני אגפים, 1 שווה 2 ln x, אני מחלק ב-2, חצי שווה ל-ln x, אז ln x זה בעצם log e מבסיס x, זה שווה לחצי, אז e בחזקת חצי שווה ל-x. זה הפתרון של סעיף א', אז יש לנו e בחצי, פסיק 0. אוקיי, אז בסעיף ב' אומרים לנו ככה, הנתונה הפונקציה g של x המוגדרת בתחום x גדול מ-0 ומקיימת ש-g תג של x שווה ל-f של x. ש-f של x היא בעצם פונקציית הנגזרת של g. ושיעור ה-y של נקודת הקיצון של הפונקציה g של x הוא מינוס רבע. אוקיי, שיעור ה-y של נקודת הקיצון של g של x. אז אם f של x היא הנגזרת של g של x, אז בעצם הפונקציה הזו מהווה את פונקציית הנגזרת. זאת היא g תג x. בנקודת החיתוך של הנגזרת עם ציר ה-x, שיעור ה-x שלה יהיה שיעור x קיצון של הפונקציה g. לכן, שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה g של x זה יהיה e בחצי פסיק מינוס רבע. אוקיי, אז אנחנו צריכים למצוא את הפונקציה g של x, שיש לנו את g תג של x, שהיא שווה 2 ln x פחות 1 חלקי x, שאני יכול להסתכל עליה גם בצורה הזו. 2 ln x כפול 1 חלקי x פחות 1 חלקי x. זאתי g תג x. וכמו שניתן לראות, יש לנו כאן מכפלה של פונקציות של פונקציה מסוימת כפול פונקציית הנגזרת שלה, שיש אז זו מכפלת פונקציה של פונקציה כפול פונקציית הנגזרת שלה, ולדבר הזה יש נוסחה f של x כפול f תג של x. אנחנו נוסיף 1 למעריך f של x בריבוע ונחלק באותו המעריך, במקרה ש-f של x היא ממעלה ראשונה. אז זאתי f של x, זאתי f תג של x, זה רק שם פשוט לפונקציה, זה לא f של x מקורית. אז אני אוציא את ה-2 החוצה מחוץ לאינטגרל, ואני אשאר עם ln x כפול 1 חלקי x dx, ועכשיו אני אעשה את הפעולה. אז הדבר הזה אמרנו הופך להיות ln x כל זה בריבוע חלקי 2, אבל אני צריך גם להחזיר את ה-2 שהוצאתי החוצה. יש 2 כפול הדבר הזה, וזה הופך להיות ln x בריבוע. זה רק הגורם הזה. עכשיו אנחנו נטפל בגורם הזה. ופה יש לנו מקרה אחר. יש לנו כאן פונקציית הנגזרת חלקי פונקציה המקורית, וגם לדבר הזה יש נוסחה שהיא ln f של x. זו הנוסחה לאינטגרל הזה. אז אנחנו נקבל את הדבר הבא. יש לנו כאן 1 חלקי x dx, יש לי מינוס, אסור לי לשכוח אותו.
אז הדבר הזה הופך להיות ln x, יש לי את המינוס, לא לשכוח אותו, ועכשיו אני מחבר, אז אנחנו נקבל ln x, כל זה בריבוע, פחות ln x ועוד c. עכשיו, כשאני אציב בפונקציה הזו e בחזקת חצי, אני צריך לקבל מינוס רבע, אז אני אשווה את כל הדבר הזה. אז יש לנו כאן ln של e בחצי, כל זה בריבוע, פחות ln של e בחצי, ועוד c, והדבר הזה צריך להיות שווה למינוס רבע. אז ככה, ln של e בחצי זה חצי, כשאני מעלה את זה בריבוע אני אקבל רבע, פחות ln של e בחצי זה חצי, ועוד c צריך להיות שווה למינוס רבע. נראה לי קצת למטה, אז יש לנו כאן מינוס רבע, פלוס c שווה למינוס רבע. מינוס רבע ומינוס רבע מצטמצם, מכאן ש-c שווה ל-0, והפונקציה g של x תהיה הדבר הבא, ln x בריבוע פחות ln x, זאתי g של x. זה סעיף ב1. סעיף ב2. מיצו את שיעורי נקודת החיתוך של גרף הפונקציה g של x עם ציר ה-x. אוקיי, אז נשווה את כל הדבר הזה ל-0, אז 0 שווה ל-ln x בריבוע פחות ln x, אני אציג גורם משותף ln x, אז 0 שווה ל-ln x, אנחנו נשארים עם ln x פחות 1, אז או של-ln x שווה ל-0, מכאן ש-e ב-0 שווה ל-x ו-x שווה ל-1, יש לנו כאן ln x שווה ל-1, ומכאן ש-x שווה ל... אז אלו הם הנקודות 1.0 ו-e.0. זה סעיף ב2. סעיף ב3 אומרים לנו סרטטו סקיצה של גרף הפונקציה g של x. אז בואו נכין אותו. אז ככה, יש לנו את שתי נקודות החיתוך שהן 1.0 ו-e.0, יש לנו נקודת חיתוך, נקודת קיצון שהיא תהיה e בחזקת חצי פסיק מינוס רבע, שזה בערך פה, והדבר הזה ייראה בערך ככה, משהו כזה. זו הפונקציה g של x. אוקיי, אז בסעיף ג1 מגדירים לנו פונקציה חדשה, h של x, שהיא מוגדרת 1 פלוס a חלקי g של x, ו-a הוא פרמטר גדול מרבע. אוקיי, מבקשים מאיתנו למצוא את תחום ההגדרה של h של x, אנחנו רואים שפה g של x היא נמצאת במונה, משמע שכל ה-x'ים שמאפסים את g של x נוגדים את תחום ההגדרה שלנו עכשיו, לכן כל ה-x'ים ששווים ל-e ו-x'ים ששווים ל-1 לא יתקיימו ב-h של x כיוון שהם מאפסים את g של x שהיא נמצאת כאן, והיא יורשת גם את התחום של x גדול מ-0, אז זה יהיה תחום ההגדרה הסופי של הפונקציה h של x, זה ג1. אוקיי, אז בסעיף ג2 מבקשים מאיתנו קיבועים גרף הפונקציה h של x חותך את ציר ה-x, נמקו את קביעתכם. אוקיי, אז בואו נשווה את כל הדבר הזה ל-0, אז 0 שווה ל-1 ועוד a חלקי g של x, אני אעביר אגף, אז יש לנו מינוס a חלקי g של x שווה ל-1, אני מכפיל ב-g של x, אז מינוס a שווה ל-g של x. אוקיי, אומר לנו ש-a גדול מרבע. אז מה זה אומר? כאן יש לנו ביטוי שלילי שהוא יותר קטן מרבע. יש לנו לדוגמה מינוס חצי, מינוס 1, כל ביטוי כלשהו. עכשיו, האם g של x מגיעה לשם בכלל? לא. הנקודה הזו היא בחזקת חצי פסיק מינוס רבע. זו הנקודה הכי נמוכה על g של x. היא לא יורדת יותר מטה, היא לא מוגדרת שם. לא מתקיימת שם. אז ניתן לראות כי ביטוי הזה
לא נכון, לכן פונקציה h של x לא חותכת את ציר x. ובסעיף ד' הם מבקשים מאיתנו למצוא את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה h של x וקיוו את סוגה, הביעו את תשובתכם באמצעות a אם יש צורך. אז h של x היא 1 ועוד a חלקי g של x. אז בואו נגזור את זה, אז h תג של x יהיה שווה, ה-1 ייפול, אז יש לנו a, הנגזרת של a זה יהיה 0 כי זה מספר, יש לנו את g של x, הנגזרת שלה תהיה g תג x, אז יש לנו 0 כפול g של x מינוס a כפול g תג x חלקי g של x בריבוע, והדבר הזה שווה למינוס a g תג x חלקי g של x בריבוע. נשווה את כל הדבר הזה ל-0, ומכאן ש-0 שווה למינוס a g תג x. זה לא שווה ל-0, זה לא רלוונטי, רק הביטוי הזה משפיע לנו. אז g תג x שווה ל-0, וזה בעצם הפונקציה f של x שהוגדרה לנו שמה, אז זה בעצם קורה רק ב-e שווה ב-e בחצי, זה אותו ה-x, x שווה ל-e בחצי, זאת תהיה נקודת הקיצון של הפונקציה h של x. עכשיו רק צריך לקבוע את סוג הקיצון, אז יש לנו את e בחצי, 0, שכאן לא ניתן להציב, ונבדוק מה קורה לנגזרת שלנו שם. אז g תג x שהיא f של x, הפונקציה שהוגדרה לנו מעלה, שהיא הפונקציה הזו, שלילית בכל x'ים שקטנים מ-e בחצי וחיובית עבור כל x'ים שגדולים מ-e בחצי. לכן יש לנו את הנגזרת שהיא מינוס a כפול g תג x חלקי ביטוי ריבועי כלשהו שהוא תמיד חיובי. אז לפני ה-e בחצי f של x הייתה שלילי, ומינוס a כפול מספר שלילי כלשהו ייתן לנו מספר חיובי, לכן יהיה לי כאן פלוס, זה יהיה עלייה, ואחרי בחצי f של x שלנו היא חיובית מעל ציר x, חיובי כפול שלילי ייתן לנו שלילי, ויהיה לי ירידה, לכן e בחצי יהיה נקודת מקסימום, ו-h של e בחצי ייתן לי את הדבר הבא, 1 ועוד a חלקי e בחצי g של x נותן לי מינוס רבע. לכן יש לי 1 פלוס a חלקי מינוס 0.25 שווה ל-1 מינוס, זה בעצם a חלקי מינוס רבע, 4 יעלה למעלה, מינוס 4a. אז נקודת הקיצון תהיה e בחצי, פסיק 1 מינוס 4a. והיא תהיה נקודת מקסימום. אוקיי, בסעיף ה' מבקשים מאיתנו להתאים גרף שיכול להתאים לפונקציה h של x, ופונקציה h של x נראית כך, 1 ועוד a חלקי g של x, ואנחנו יודעים שגרף פונקציה 1 חלקי f של x, תחומי העלייה וירידה הם מתהפכים, נקודת מינימום הופכת להיות נקודת מקסימום, אז אנחנו נעזר בזה, ויש פה בנוסף הרמה של יחידה אחת כלפי מעלה. אז כל x'ים שקטנים מ-e בחצי וגדולים מ-1 במקרה הזה, אנחנו צריכים לראות, פה יש לנו ירידה, אז יהיה לנו עלייה, ו-x'ים שקטנים מ-1 וגדולים מ-0, אותו הדבר, גם כן עלייה, וב-x'ים
גדולים מ-e בחצי וקטנים מ-e, אנחנו נראה ירידה. למה? כי כאן בפונקציה הזו יש לנו עלייה בין e בחצי ל-e, אז יהיה לנו ירידה, וגם בתחום הזה x'ים שגדולים מ-e אנחנו גם כן נראה ירידה. אוקיי, אז בואו נסתכל. גרף מספר 1, אנחנו רואים שבין 0 ל-1 יש לנו ירידה. אנחנו צריכים לראות עלייה, לכן אפשר לפסול אותו. וגם את גרף מספר 3 אפשר לפסול. נשארנו עם גרף מספר 2 וגרף מספר 4. אז אנחנו מסתכלים, וההבדל ביניהם הוא בנקודת החיתוך עם ציר ה-y. ההבדל ביניהם הוא נקודת החיתוך עם ציר ה-y. אז בואו נסתכל מה קורה כשאנחנו שואפים את הפונקציה g של x, שהיא הפונקציה הזו, לכיוון ה-0. אני מתקרב לכיוון ה-0, אנחנו רואים שאנחנו עולים. אנחנו מקבלים ערך y שהוא יותר גבוה. אז ככל שאני אתקרב לכיוון ה-0, אני אקבל פה מספר יותר גדול. ו-a חלקי המספר הגדול הכלשהו הזה, הענק, יהיה שקול ל-0, פחות או יותר. אז נקודת החיתוך שלנו עם ציר ה-y מכאן צריכה להיות חיובית. למה? כי יש לנו פה את ה-1 הזה, תוספת של ה-1. היא מה שמעידה על כך שנקודת החיתוך עם ציר ה-y תהיה מעל ציר x ולא מתחת לו. לכן, בואו ניקח את גרף מספר 2, הוא הנכון. ופה מסתיים הסרטון. נשמח אם תסמנו בלייק ותעשו עוקב לערוץ, ונתראה בעוד סרטונים.